אוקיי, אז חברים, כאן חי ועוד סרטון חדש. רגע. נעבור למשחק אחר. היום בסרטון, אני אגיד, הסרטון לא יהיה כל כך ארוך. בסדר, שחקתי. היום הסרטון לא יהיה כל כך ארוך. רק אני אומר לכם כמה דברים. עלינו ל-26 סאבים, ותודה רבה. אני הבאתי את 2 סאבים, מי שרוצה לדעת. בבקשה, רק רציתי להראות לכם שאני לא פורש. תראו, אני חוסר רוב בגדול. ועוד מעט אנחנו חוגגים עוד 4 סאבים, אנחנו חוגגים ל-30 סאבים. ומה שאני לצערי הרב לא יכול לעשות את אתגר 24 שעות. אגיד לכם למה אני בדיאטה, אז או שתבחרו משהו אחר או שאני לא אעשה אותו. כאילו, נגיד אני יכול לעשות אתגר 24 שעות, אוכל רק ירקות או אוכל רק משהו, תגידו לי ואני אעשה אותו. אבל אני כאילו לא יכול לאכול דברים אחרים. אוקיי, ביום בסרטון אני אעשה קצת, כאילו, אני לא אעשה את אתגר 30 ימים, כי פשוט אני לא רוצה לקוח. אולי אני אעשה סרטון יום יום, אולי לא. מתי שיהיה לי חשק. ובינתיים בוא נלך לקחת מטוס. הופה. לא, אנחנו ניקח את זה היום. איי. אתם יודעים, מי שצופה בסרטון הזה, גם יכול מי שאוהב משחק ורוצה לראות אותו, ושלא רק משחק ממה שיש לי. תגידו לי את המשחק, אני אוריד אותו ואשחק בו. תגידו לי רק מה המשחק. איזה משחק שאתם רוצים. כי באמת כמה אמרו לי שהסרטונים שלך לא מעניינים, אז אני לא בא אליהם בטענות. בסדר, הסרטונים שלי לא מעניינים, בסדר, אז תגידו לי מה כן מעניין. נגיד כמו, תגידו, והגרלה, על ההגרלה, נעשה את ההגרלה מחר. ותגידו לי, באמת, מחר גם יהיה סרטון של ההגרלה. תגידו לי, איזה משחק שאתם רוצים, לא משנה. שיכול להיות משחק כיף, משחק יריות, משחק אקשן, משחק מחבואים, משחק כמו אמונגס. תגידו לי. אוקיי, וזה המשוק. הוא מטורף. ואחרי הסרטון הזה אני אעשה עוד פעם מה שעשיתי סרטון קודם, לפני 2 סרטונים, ואני לא פורש. והסיבה האמיתית למה לא העליתי הרבה זמן, זה רק בגלל אני עכשיו אראה לכם את כל העיר, זה רק בגלל לא יהיה לי כוח וגם לא רציתי, וגם עכשיו אני קצת מתאמן, אז אני קצת פחות יהיה סרטונים, וגם אין לי את הזמן, אני גם משחק חצי שעה באקסבוקס בערב, ואני גם לומד, אין לי זמן לכל זה, ובגלל שמתי שאני לא לומד, מתי שאני לא שותה אימונים, אז אני עושה לכם סרטונים שרק ביום שישי. בשישי אני עובד 10 שעות, לא, עד כניסת שבת. וואי, פה שמקום טוב, אני רק אגיד לכם, ואז אני אכנס לשם. אני ביום שישי, מתי שאני לא לומד, מתי שאני לא עושה כושר, ביום חמישי, אני עושה את הסרטונים. ובאמת, שלוקח לי מלא זמן, אז אני מקווה שתאריכו, ועכשיו נלך לשם. אוקיי, רק שיש, נעשה.
קייס מטורף, את ההגנה שיש שם. שיט. מה? אוי לא, אבל עכשיו. לרוץ. לא נספיק. אוקיי, אני מת. לא הספקנו. לא נורא. אוי, בא לי כבר פשוט מהשרטון. עכשיו אני מצלם את זה, ועכשיו יום שישי. כן, עכשיו יום שישי. למה אמרתי את זה? מוסר, כאילו אני צריך לבדוק בטלפון. עכשיו אני מעלה את זה היום יום שישי, ושיעלה ביום ראשון רק. וזהו. ואם אמרתי בתחילת הסרטון שמחר תהיה הגרלה, אז כן, התכוון, אז הסרטון היה ביום ראשון וביום שני, אז תהיה הגרלה. בגלל שאמרתי את זה. ומי ששואל, לא, אבל היום יום שישי, היום יום ראשון, איך אתה יכול לעשות את זה? איך אתה יכול לעשות מיום ראשון ליום שישי? אז אחרי שאני מעלה את הסרטון, אני יכול לראות אותו מתי שבא לי, ואני יכול כאילו לחפש. והסרטון עושה אחרי המשחק הזה, אני גם אסביר איך לעלות, לא, מצטער, אבל אני אסביר איך לעלות ליוטיוב, רק שנגיע ל-30 שבים, מצטער. אוקיי. וואי, ב-30 שבים יהיה משהו מטורף. אני גם אומר לכם, ואני גם עושה את האתגר. אבל תגידו לי, יש אתגר. קודם כל, יש תגובות. אם לא יהיו תגובות, אז תגידו לי בסרטון הקודם, אבל רק אם לא יהיו תגובות. יש סרטון שהיה תגובות, ואמרו לי בסרטון הקודם. רואים ככה שאני מצנח. אז תגידו לי. תגידו לי שאתם רוצים, כאילו, איזה סרטונים אתם רוצים, לא חייב המשחקים שלי. לא חייב שבאים מהמשחקים שלי. אפשר כל משחק שיש בעולם. אתם אוהבים את המשחק הזה ואין לי אותו, אז תגידו לי אותו פשוט, אם אין לי אותו. אז תגידו לי, ואני אחשוב אם כדי לשחק איתו. אוקיי. אז זה דבר ראשון, תגידו לי, או בוואטסאפ, או בתגובות פה, תגידו לי מה אתם רוצים, איזה סרטון אתם רוצים שאני אעשה, ופה אני רוצה לבקר. תראו את הרעש המקדיב. תגידו לי איזה סרטון אתם רוצים שאני אעשה, ויש פה יחטה. איזה סרטון אתם רוצים שאני אעשה, ובואו נגיע לפה ל10 לייקים, ובואו ננסה להגיע גם לעלות עוד 2 לייקים. הגענו למטרה של הסרטון הראשון שלי. אני אחר כך עוד פעם יראה לכם אותו. סרטון שלי ארוך יותר שחשבתי. אוקיי, אני קצת אוסף כסף. עכשיו אני לא רוצה סרטון שלי משעמם, אז שאני אראה לכם משהו מעניין. עכשיו. אוקיי, אז ציפיתם שאני אמשיך לשחק, אבל לא. תגידו איזה משחק אתם רוצים. יש את המשחק הזה, יש את המשחק הזה, יש את המשחק הזה שהוא משחק ממש כיף, יש את המשחק הזה, יש את המשחק הזה, יש את המשחק הזה, רגע, אז נו, הבנתם, אתם תראו את המשחקים, תגידו לי אם אתם רוצים אחד מאלה. רגע, אני אראה לכם. או אלה. אם משהו לא מעניין לכם פה, אז פשוט לא נורא. תגיד, אם כלום לא מעניין אתכם, תגידו לי מה אני יכול להוריד, ואני אוריד לכם אותו. תכתבו לי פשוט, פורטנייט.
אין פורטנייט, זאת הבעיה, אבל אני יכול לשחק ב-CSS כמו פורטנייט. אז תגידו לי, מה אתם מעדיפים? תכתבו משחקים שיש לך, או משחקים שיש לך, תכתבו בתגובות, או את המשחק שאתם רוצים להוריד אותו. נגיד, נגיד GTA, אז GTA, נגיד אם לא יהיה לי פה GTA, אני לא אמחוק אותו כשמלא זמן להוריד אותו, אז אני אגיד GTA. עכשיו בוא נלך לפה, כמו שאתם רואים, יש שם ששאבים שאני עשיתי אותם, כאילו לא עכשיו, 3 שבים עשיתי, ובבקשה, כל מי שחדש ועושים לייק לסרטון הזה, שימו לייק לסרטון הזה, לייק לסרטון הזה, ומי ששם לי דיסלייק, אז בבקשה, אם אתה רואה את זה, תוריד את הדיסלייק, בבקשה, שים לי לייק, ונו, וזהו, באמת, שימו שימו פה בלייק, לייק. ואם יהיו תגובות, אז אני הולך לפה, ועושה, ועכשיו אתה יכול לכתוב, נגיד, משחק שהיה. אז אתה כותב, רגע, טעות. אתה כותב משחק שהיה. ומי ששואל למה כתבתי ככה משחק, כי כתבתי את זה בטעות, זה לא בכוונה. פשוט כאילו, זה עשה לי ככה. אני לא כתבתי משחק, זה עשה לי בטעות מי. אוקיי, אז בבקשה, ותכתבו תכתבו את המשחק או שאתם רוצים שאני אוריד, או את המשחק הרגיל, איזה משחק שאתם רוצים, אני אראה לכם עוד פעם. פשוט תמציאו להם שמות. חדר וחצי 2, הרוב באנגלית. את זה אתם יודעים שברול סטארס, זה GTA, אתם יודעים. שתכתבו לי זה לא משחק, זה לא קשור. גם זה לא קשור למעלה. אז תכתבו פה מיינקראפט, אם אתם רוצים את זה. חדר וחצי 2, כדורגל. את זה, מכוניות קטנות, כדור, זה המשחק, אנשים, לפרוץ, אמונג אס, פורטנייט, וזהו. עוד משחקים שדאגתי עליהם, כי אני באמת לא מצוין אותם. בבקשה, לסרטון הזה, פשוט אתם הולכים לפה, אתם רואים את זה, אתם יורדים, עוד קצת יורדים, עוד קצת, ואחר כך אתם רואים ברול סטארס, הסרטון הראשון, אתם הולכים אליו, ושמים לייק. אז חברים, נתראה בסרטון הבא שכנראה אלה מחר, ויאללה, ביי.